כשקר לי, כתבה ריקי זקן. כשקר לי, אני מחבק. כשקר לי, אני קופץ. מתחשק לי לרוץ, מתחשק לי לזוז. קפיץ קפוץ, מעלה מטה, לגעת בענן, לגעת בקרקע, הוא כבר לא קר. כשקר לי, אני מתקרב, נצמד ומלטף. זה מנחם את הקור, זה משחרר את הכפור, זה גורם לי לצחוק. וכשאני צוחק, אני קופץ. קפיץ קפוץ, מעלה מטה, לגעת בענן, לגעת בקרקע, הוא כבר לא קר.